ערב טוב לכולן ולכולם, יש פה את מיטב הקהל המתמיד, אני רואה את הפרצופים שהם מוכרים. אם במקרה מישהו לא מקבל את ההודעות של התרבות שלי, אז הוא מוזמן להצטרף לרשימה שלי, ואני שמחה להזמין את המנחה לערב זה, דקלה הרמן, על היום מועדת הנשים שלנו. ערב טוב לכולם, מרגש להיות כאן הערב. משמח מאוד לשוב ולהיפגש ולקיים אירועים במרחב הציבורי. ברוכים הבאים לערב ט' בנושא הגשר בינינו. מי שלא מכיר אותי, אני דקלה הרמן כהן, תושבת היישוב, ואני יושבת ראש מועצת הנשים. מועצת הנשים היא גוף התנדבותי הפועל למען קידום נשים בקהילה ביישוב. מועצת הנשים פועלת לקידום שיתופי פעולה ופרויקטים עם גופים ביישוב ומחוץ לו. מועצת הנשים פועלת לחיזוק חוסן פנימי, שיפור מיומנויות, חיזוק חוזקות, מנהיגות ומצוינות. נשים צריכות להיות במוקדי קבלת החלטות ולהשפיע, ולשם כך עלינו לפתח מנהיגות נשית מובילה. מועצת הנשים פועלת לקידום כוכב יאיר צור יגאל כיישוב מוביל במנהיגות נשים. בשנה האחרונה קיימנו הרצאות מעצימות בזום, פתוחות לקהל. יצאנו לסיור נשים ביפו, עוד שבועיים מתקיים פה ערב סטנדאפ של נוגה דאנג'לי, פתוח לנשים וגברים. בשיתוף פעולה עם המתנס, אתם מוזמנים להצטרף לפרויקט בישולה של אתי, נמצאת פה, אתי בן חמו, במסגרת מועצת הנשים. פרויקט שמפנק יולדות, ובקרוב תשמרו על פעילויות נוספות ושיתופי פעולה עם גורמים נוספים ביישוב. תעקבו אחרי הפעילות שלנו בפייסבוק, וניתן להצטרף לקבוצת קבוצה בוואטסאפ, בנוסף לקבוצה של מאיה, יש את הקבוצה של מועצת נשים. אנחנו קוראות לנשות היישוב להצטרף למועצת הנשים וכמובן לפעילויות וליוזמות. ערב זה הינו יוזמה משותפת של גורמים רבים. המועצה המקומית בראשות ראש המועצה מר יובל ארד וחברי המועצה, מועצת הנשים, המחלקה לשירותים חברתיים, מרכז הגישור, מרכז האימון ומתנס לב המקום. אתם יכולים לתאר לעצמכם כמה זה מורכב לתאם ערב כזה בין גורמים רבים עם לוחות זמנים צפופים, ואני מודה לכל אחד ואחת מכם על שיתוף פעולה מצוין. מועצת הנשים שמחה לקיים ערב ט' נוסף אשר מצטרף למסורת ערבי ט' שקיימנו בעבר. הדרך להוביל ולהשפיע היא בדוגמה אישית. השיח והמעשים שלנו משפיעים על הדור הצעיר. בערב זה נשמע נשים מובילות, מומחיות כל אחת בתחומה, אשר באות לתת לכולנו כלים ועוצמות. חלפו כמעט שנתיים מאז נכנסה לחיינו מגפת הקורונה. המגפה פגעה באופן משמעותי יותר בנשים. התקופה הבאה שהיינו יותר בבתים הגבירה קונפליקטים, משברים בין בני זוג, משפחות, הורים ילדים, שכנים, משברים אישיים, משפחתיים, במקומות העבודה ומשברים כלכליים. אנו מבינים שאנו זקוקים לכלים של חוסן, הידברות, עוצמות, סבלנות וסובלנות. יש לפעול לחיזוק השיח, דיבור בגובה העיניים, מתן כלים להגשמה עצמית ותעסוקתית. כפי שנשמע בהמשך הערב, המועצה המקומית והמחלקה לשירותים חברתיים הקימו מרכז גישור ומרכז אימון ביישוב. הקמת מרכזים אלו מחזקת את תושבי היישוב ומנגישה כלים חשובים ויעילים כאן אצלנו בקהילה. הערב נשמע על שפה אחרת, שפה גישורית. התנהלות מגשרת היא בסיס להידברות, לשכנות טובה, לאנרגיות טובות ולהצלחה. נשמע על אימון וכלים להתפתחות אישית, נשמע על כלים גישוריים ופרקטיים להורים. אני כבר סקרנית ומחכה לצאת מפה עם כמה טיפים ליישום בבית ובעבודה. אני מתכבדת להזמין את השותף לדרך ולחזון, ראש המועצה מר יובל ארד. קודם כל, תרשו לי רגע לפני שניגש לערב עצמו, היום 4 בנובמבר, 26 שנים לרצח יצחק רבין. מציינים את הרצח ביום הזיכרון הממלכתי שהיה לפני שבועיים. ובכל זאת אי אפשר להתחיל את הערב הזה בלי לזכור ולהזכיר. הייתי השבוע באירוע להשקת הספר דמו הותר של חזי קלו, תושב היישוב במרכז רבין. חזי היה ראש האגף היהודי בשב"כ, יש לזה שם יותר מוצא באותה תקופה,
בעצם בפעם הראשונה מספר את הסיפור של אותה תקופה מתמונת המודיעין, כמו שהם ראו אותה, כמו שהם התריעו, והיה ערב מרתק. זה ספר מרתק, מי שרוצה כמובן ידע למצוא אותו ולקרוא. בערב הזה פרופסור איתמר רבינוביץ', שעשה את ההרצאה המרכזית, השווה את רצח רבין לארבעה מקרי רצח בולטים בהיסטוריה. לא אזכיר פה את כולם, אבל הוא הזכיר את רצח קנדי. בדברים שהוא אמר, הוא אמר שבעוד שרצח קנדי אומנם יודעים מי ירה, אבל לא יודעים בארצות הברית עד היום מי עמד מאחורי הרצח ושלח את היורה, בישראל אנחנו יודעים בדיוק מי ירה ומי עמד מאחור, ובניגוד לכל התיאוריות שנשמעו לאורך השנים, יגאל עמיר פעל כמרצח בודד, ואנחנו צריכים לוודא שהוא יישב בכלא לכל ימי חייו, וכל היוזמות לשחרר אותו לא הצליחו. ובמעבר חד, הקמנו את מועצת הנשים לפני 3 שנים, קצת קשה לחשוב, אבל לא הייתה מועצת נשים ביישוב, והחזון הזה שאביבה מנצור ואני חלקנו, באמת קרם עור וגידים, ובשנה האחרונה דקלה לוקחת את זה לפסגות חדשות עם הרבה מאוד אירועים, הרבה מאוד יוזמות, ומביאה מהעולמות שאת קרובה אליהם. הרבה מאוד הרצאות זום היינו בתקופה האחרונה, בשנה הזאת, ומגוון רחב של נושאים שקשורים להעצמה נשית וכל האירועים האחרים שדקלה תיארה קודם. אבל אנחנו היום שוב במפגש פרונטלי שבאמת הרבה זמן לא היה במסגרת הזאת, ואני שמח שזה יוצא לדרך. גם הפרויקט שאנחנו משיקים הערב, הערב הזה נקרא הגשר שבינינו, אבל פרויקט של מרכז הגישור הוא באמת פרויקט חדש שנכנס לקהילה כשירות, ככלי לגישור בין אנשים בתוך הקהילה. תשמעו על זה הרבה בהמשך הערב. השפה הגישורית בוודאי קנתה לעצמה מקום רחב בעולם הסכסוכים והמשברים, דקלה בעצמה היא גם מגשרת, אבל היוזמה להקמת מרכז הגישור, אני חייב, אני מרגיש חובה להזכיר שני אנשים שסייעו ותרמו כדי שהדבר הזה יקרה. קודם כל, עורכת הדין אווה ענבר שדה, שהייתה הראשונה להציג לי את הרעיון הזה, ומיכה קורמן, שראיתי שהוא נמצא כאן, מיכה, שגם פנה אליי בנושא וחלקנו את הרעיונות, ובסופו של דבר זה קרם עור וגידים. לזכותה של רונית, צריך להגיד, שהיא לקחה את הנושא ונכנסה אליו לעומק, רונית דארקר, מנהלת המחלקה שירותים חברתיים. למדה אותו כמו שהיא לומדת כל נושא ביסודיות, גייסה לזה משאבים, גייסה את המשרד לשירותים חברתיים, ולקחה את הרעיון הזה, זה נתנה לו פנים בצורה, כדי שיוכל לחזור אל הקהילה כשירות משמעותי, שאנחנו מציעים לכם ולכלל התושבים. אז נפנה את הבמה לכל הדוברים, הדוברות שיש לנו כאן הערב. רוצה לאחל לכם ערב מוצלח ונעים, ולקוות שיהיו לנו עוד בשורות טובות. תודה. אני מתכבדת להזמין את גברת רונית דטלר, מנהלת המחלקה לשירותים חברתיים, להציג את פעילות המחלקה. טוב, ערב טוב לכולם, נעים להכיר. שמי רונית, אני עובדת סוציאלית ואני מנהלת את המחלקה לשירותים חברתיים ביישוב. אני שמחה להיות כאן הערב. מחלקה לשירותים חברתיים מרחיבה את העבודה הקהילתית מתוך אמונה כי החוסן והרווחה הקהילתית והחוסן המשפחתי שזורים ומשפיעים זה על זו. תקופת הקורונה חידדה את הצורך במתן שירותים קהילתיים כמעטפת לתושבי היישוב.
מתוך עבודה ארוכת שנים ביישוב, אני מכירה ומוקירה את הכוח שיש לתושבים, ונהנית לעבוד איתם בשיתוף פעולה. התערבות העובדות הסוציאליות בקביעת תוכנית טיפולית למשפחה הולכת ומתרחבת במגוון שירותים אותם אנו יכולות להציע לתושבים. מרכז הגישור אותו תציג חן, הוקם מתוך אמונה כי שפת הדיאלוג והשיח, הסובלנות והקבלה היא השפה המועילה והמקדמת במצבי משבר. למרכז גויסו מתנדבים מומחים בגישור ואני בטוחה כי עבודתם תהווה ערך מוסף לקהילה. אני רוצה להודות לימית לוין, עובדת סוציאלית שמנהלת את מרכז הגישור במסגרת המחלקה. במקביל, תוכנית המאמנים שפתחנו הינה תוכנית רשותית חדשנית. ההבנה שלנו כעובדים סוציאליים הייתה כי הכלי האימוני הינו בעל ערך ויכול לייצר שינוי בזמן קצר אצל משפחות ובני נוער, ואת התוכנית הציג סמדר. אני רוצה להודות לסיגל קרדי, עובדת סוציאלית שהיא מנהלת את התוכנית במחלקה. חשוב להגיד שמרכז הגישור ותוכנית האימון שתיהן פתוחות לקהל הרחב ואינם שירות לתושב. תודה ליובל על התמיכה בפיתוח השירותים, לדקלה על שיתוף הפעולה, למאיה על שיתוף הפעולה, שיהיה ערב טוב ונעים. שלה מעולם הגישור האישי והעסקי. ערב טוב. היי.
אוקיי, אז אני רק אציג את עצמי בקצרה. עורך הדין מגשרת, נוטריון, מנחת קבוצות, עשיתי MBA, מתמחות בפסיכולוגיה עסקית וניהולית, כל מיני דברים, זה לא משנה, בעיקר אני נשואה והם לארבעה ילדים מתוקים. הפרקטיקה שלי מתעסקת בעיקר בייעוץ לעסקים משפחתיים ובגישור, אלה הדברים המרכזיים. ובפועל מה שבאמת אני מוצאת את עצמי עושה, זה מביאה לכל העולמות העסקיים שלי את כלי הגישור, את שפת הגישור, זה באמת מה שמלווה אותי בכל תחומי העשייה. עכשיו, אני מהססת רגע, כי הבנתי שאני צריכה מאוד לקצר, אז אני מנסה להתמקד, אבל אני כן אגיד שבעיניי, גישור הרבה פעמים אני חווה אותו באמת כמציל, מציל אנשים, מציל יחסים, זה לא הצלת חיים, אבל הרבה פעמים זה נותן הרבה לנפש האדם ומרחיב את היכולת להתנהל בעולם בטוב. בגדול, עכשיו גישור זה הרבה מאוד דברים, יש גישורים מאוד מאוד פרקטיים כשאנשים מגיעים עם סכסוך לבית המשפט ומנסים, בית המשפט מציע להם במקום שהוא יכריע להעביר את המחלוקת לעזרתו של מגשר, ומגשר עוזר להם לפתור ביניהם את המחלוקות, מנסה לפחות, ויש גישור לגירושים, זוגות שמתגרשים נעזרים במגשר במקום ששופט יחליט על החיים שלהם, ויש גם גישורים שלא קשורים לבית משפט. אני אתן אולי דוגמה שהיא יותר ויותר צומחת, זה סביב למשל הנושא גישור בין דורי, סביב טיפול בהורים מתבגרים. פתאום אחים מוצאים את עצמם, צריכים לקבל החלטות כצוות, ואחד חושב שצריך ללכת לדיור מוגן או סיעודי, ואחד חושב שצריך להביא עובד זר, ואחד חושב שצריך להביא אליו את הילדים הביתה, ונהיים קונפליקטים כאלה, זה ממש לא משהו שצריך להגיע לבית משפט, והרבה פעמים אפשר להיעזר במגשרים כדי לפתור את המחלוקת. עכשיו, בדרך כלל אני חושבת שקוראים לגישור גישור, כי הרעיון הוא ששני צדדים שנמצאים במחלוקת מגיעים לאדם שלישי, מגשר, ניטרלי, והוא אמור לעזור לבנות איזשהו גשר ביניהם, אוקיי? שהם יוכלו באמת לפתח איזה דיאלוג ושיח ולפתור את המחלוקת שלהם בדרך אחרת. אני דווקא רציתי להביא פה פריזמה טיפה אחרת, וזה בעיניי שלב אחד קודם, לפני שאנחנו יוצרים את הגשר בין שני אנשים, בעצם בעיניי מגיע בן אדם לגישור והוא כפו בתוך איזה קונפליקט והוא נמצא באיזשהו כותב, ואני רואה שהדבר הנכון הוא לעזור לאותו אדם קצת להשתחרר מהמקום הזה ולהרחיב את הפריזמה כדי להגיע למצב שהוא יכול להיות בדיאלוג שהוא מוכוון פתרון. ועל זה אני אשים את הפוקוס, כי באמת גישור זה עולם מאוד מאוד רחב. אני רואה אותך מאיה מסתכלת בחוסר הבנה. לא. אז עכשיו, ואני רוצה באמת להדגים דרך סיפור שקרה לי באמת בפרקטיקה שלי, והוא לא הסיפור של אנשים שהגיעו לגישור, הם דווקא באו למשהו אחר. בואו נראה אם זה עובד. אוקיי, רגע לפני זה, אני רק אגיד, הם הגיעו אליי בכלל למשהו אחר, הם באו לעשות טיפוי כוח מתמשך, אני אסביר ממש ממש בקצרה, כי אולי לא כולם מכירים, זה יחסית חדש, זה איזושהי פרוצדורה משפטית שבה אנשים יכולים לקבל החלטה, הם חושבים מה יקרה אם אנחנו חלילה לאבד את היכולת לקבל החלטות, בדמנציה, בכל מיני דברים אחרים, והיום החוק מאפשר לאנשים כשהם כשירים לקבל החלטה, מה יקרה אם חלילה נאבד את הקשירות? במקום שיצטרכו למנות להם אפוטרופוס, מחליטים אם זה הילדים שלהם ומה הם יעשו, כל מיני דברים כאלה. אז הזוג הנחמד הזה באמת באמת זוג נחמד, נעים, בעלי לצורך העניין, הם זוג לא צעיר, שניהם זה נישואים שניים של שניהם, כמובן שיניתי פה נתונים כדי שאף אחד לא יוכל לזהות, זה לא אנשים מהיישוב, אבל המדינה הזאת קטנה. אז הם הגיעו אליי לזה, לצורך העניין, לכל אחד מהם יש בעצם בת מהנישואים הקודמים, בנות כבר בוגרות, הן בעצמם נאימהות לילדים. והם סיכמו שבעצם ברמה הטיפולית, כל בת תקבל אחריות לטפל בהורים שלה. אבל המחלוקת הייתה על ההתנהלות הכספית.
אני מתנצלת, המצגת פחות מוצלחת במחשב הזה, אבל לא נורא. המחלוקת הייתה איך התנהל הנושא הרכושי. היה שם פער מאוד מאוד גדול, הבנות באמת מאוד שונות אחת מהשנייה, השנייה אחת עם שתי רגליים על הקרקע והשנייה באמת אחרת, והיה איזשהו מצב של חשש וחוסר אמון, וזה היה קונפליקט, באמת זוג שהגיע ממקום מאוד נעים. אז התחלנו לדבר ולדבר ולדבר, ופתאום מצאנו את עצמנו כאן. שוב, הם לא באו אליי לגישור. האישה אמרה, עם כל הכבוד, אני לא מוכנה שהבת המרחפת שלך, שהיא לא עובדת והיא מקבלת החלטות על סמך כל מיני גורואים כאלה, אני לא מסכים שתהיה לה שליטה בחשבון, לא מסכים, אין מצב. וחוץ מזה, היא גם לא, היא לא דואגת לך בכלל, והיא לא תטפל בך, והיא מסוכסכת איתי כל השנים. זאת אומרת, לא משנה, הבעל אמר, לא משנה, אני מחנה. לא משנה. לא משנה. בקיצור, ואז האישה אמרה, מה זאת אומרת, זו הבת שלי. היא תטפל בי, היא דואגת לי. איך היא יכולה לטפל בי אם אין לה גישה לכסף? איך היא יכולה לקנות לי תרופות? איך היא יכולה לקבל עליה החלטות? מה, לכל דבר הייתי צריך לקבל אישור מהבת שלך? לא יכול להיות. והוא אומר לה, אבל אי אפשר לסמוך עליה, והיא ככה, בקיצור, נהיה, אני שוב מקצרת, כי באמת אין לנו הרבה זמן. הטונים התחילו לעלות, והגענו למצב באמת באמת של דרמה, ובאותו, באיזשהו שלב, אמר הבעל, אם זה המצב, אם את לא מסכימה, אנחנו נתגרש. זה מה שהיה, אנחנו נתגרש, אנחנו נחלק את כל מה שיש לנו לשניים, אל תקחי את החצי שלך, אני את החצי שלי, תסתדרי לבד, תני לבת שלך מה שאת רוצה, זהו. הסלמה רצינית, אף אחד לא צפה אותה. עכשיו, אני חושבת באמת, בזכות זה שאני, מגשרת, אז ישר קפצו לי הפיוזים הגישוריים, והתחלתי לעבוד. אוקיי, אז בואו נתמקד רגע באישה, נגיד, באישה הכועסת. בסדר, נגיד שזאת האישה שאמרה שהיא מתגרשת. בואו נסתכל עליה. מה קורה לשם? מה קורה לשם? אז אני עושה זום אאוט, מגדילה את הפרספקטיבה רגע כדי להסביר, אוקיי? מה אני חושבת. אז אני רוצה להגיד ש... כולנו, יש לנו, אתם רואים פה שדה, ורציתי להדגים דרכו את שדה התודעה שלנו. בכל רגע נתון, בשדה התודעה שלנו, המון דברים, המון המון דברים בכל רגע נתון. פעולות, מחשבות, רגשות, תוכניות שאנחנו מתכננים, צלילים, כל מה שאתם רואים פה, תחושות גוף, המון דברים, ריחות, זיכרונות, טעמים. כל הזמן אנחנו מוצפים בהמון המון דברים, והקשב שלנו איכשהו מתפזר לכל עבר. אבל לפעמים שדה התודעה מצטמצם מאוד מאוד מאוד. זה יכול להיות למשל במצבים של שמחה נורא נורא גדולה, אוקיי? למשל, אם הבן שלי מבקיע את סל הניצחון במשחק, הוא בכלל לא זוכר שלפני שנייה כאבה לו רגל והנעל לחצה לו, ושאני הצבנתי אותו אולי מקודם, והוא לא זוכר כלום, הוא חי רק את תחושת השמחה הזאת. השדה התודעה שלו ממוקד בזה. אז במצבים של שמחה. וזה יכול להיות, וזה קורה במצבים של סטרס ושל מתח, אוקיי? אם אני אלך עכשיו ברחוב ואני אהנה מכל מה שאני רואה ואני אחשוב על ההרצאה וכו', ופתאום יקפוץ עלי כלב, אני לא אראה שום דבר, אני רק אראה את הכלב הזה ורק את הפחד שלי, שדה התודעה שלי יהיה מאוד מאוד מצומצם. אז אני חושבת שעוזר להבין את זה, למשל, דרך תמונות, וזה בן זוגי המתוק צילם אתמול בגינה שלנו, אני מקווה שרואים טוב, זה עץ הקלמנטינות שלנו, ורואים עלים וקלמנטינות וקצת שמיים וכל מיני דברים. זה שדה תודעה רגיל. ועכשיו אנחנו רואים את הזום על הקלמנטינה. אחת, וכל השאר הוא ברקע, הוא לא נעלם, הוא קיים, אבל אין לנו מגע איתו. אלא לנפש שלנו בעצם מגע איתו באותו רגע. אז זה הסברים שאני ככה לא חושבת עליהם בזמן אמת, אלא ממש ממש יודעת אותם ומכירה אותם, ומזהה שאדם שמולי, שמדבר בכזה כעס ובכזאת חוסר שליטה, אני מבינה שיש משהו אחד
שכרגע מאוד מאוד מאיים עליו, ואני צריכה להתייחס לזה, אם אני רוצה להעביר אותו ממצב של כיתוב, למצב של יכולת להרחיב את הקשב שלו בפתרונות. אז מה קורה בכלל לאנשים שהם בקונפליקט? יש רגשות חזקים מאוד של חרדה ועצב וכעס ותסכול. ואנחנו גם מגלים לפעמים את המכוער שבאנו, וזה לא נעים. פתאום אותו אדם שמתחיל לצעוק ואוסף את הדברים שלו ויוצא מהחדר, ודקה לפני זה הוא היה כל כך נעים ונחמד ואוהב, באמת הגיעו אליי אחרי חופשה, היה כל היה, ופתאום הוא לא נעים לראות את עצמו ככה. והדימוי העצמי שלנו נפגע כשאנחנו בקונפליקט, גם הכוח שלנו, הכוח שלנו נפגע, אנחנו גם חשבנו על עצמנו דברים אחרים, וגם רצינו לשלוט במה שהולך לקרות, ופתאום אי אפשר. אנחנו יוצאים מאיזון, יש חוסר אונים ופגיעה באמון. כל מיני דברים קורים לנו בקונפליקט. אז אם כאן, אני חוזרת לאדם הספציפי הזה שנמצא אצלי עכשיו בחדר ובזעם בלתי מובן, אוקיי? אז אני מנסה להבין מה במרכז התודעה, שעכשיו נקרא לה האישה הזאת, בסדר? מה במרכז התודעה? שלה. למה היא כל כך מכונסת? מה הצורך הבועט הזה שגורם לה להגיב בצורה כזאת? אז אני מבינה שקודם כל יש פה דאגה מאוד מאוד גדולה לעצמה ולביטחון הכלכלי, באמת דואגת מה יקרה אם הילדה השנייה תקבל גישה לחשבון. מה יקרה? היא יכולה לחולל להרס. והיא דואגת לבת שלה, כי אולי יהיה איזה הסכסוך שעכשיו קיים יעבור לבת שלה, כי פתאום שתי הבנות יתחילו לריב, והיא בסך הכל רוצה שהבת שלה תטפל בה, והיא לא, היא רוצה להקל עליה, היא לא רוצה את כל המכה הזאת עליה, והיא רוצה הכרה במאמצים שלה. אני קיצרתי את הסיפור, אבל זה באמת אישה שכל החיים היא דואגת למשפחה ולבת הזאת ולבת הזאת ולבן הזוג, ופתאום כאילו בשנייה מתעלמים ממנה ואומרים לא, הבת שלי יותר חשובה ממך. ויש כעס, באמת כעס על בן הזוג, כי הצרכים מתנגשים. הצורך שלו, שהבת שלו תטפל בה, מתנגש עם הצורך שלי, שהבת שלי תטפל בלי שיפריעו לה, ושלא לא יתערבבו לי בחשבון הבנק ולא יסכנו את כל מה שהשגתי כל השנים האלה. ויש אובדן שליטה וחוסר אונים, ובאמת פגיעה קשה באמון, כי בשנייה אחת, בן הזוג, שכל השנים אני דואגת לו, תופס צד של הבת שלו, מה פתאום, הבת שלי היא ארגונה, היא טובה, היא תטפל בי, וכו'. אז מה עושים? זאת אני. מה עושים במצב כזה? אז מה השיקולים שלי כמגשר? וזה הרי אני יכולה לעשות. אני יכולה, בעצם לא כמגשרת, אני ישבתי שם כעורכת דין, אוקיי? מה אני יכולה לעשות במצב כזה, של פיצוץ כזה? אני יכולה להתעלם. לא לעשות מה שאתם רוצים, לא להגיד שום דבר. כמובן שזה יגרום לפיצוץ, כל אחד ילך לדרכו, גם לא יהיה איפוי כוח מתמשך, וגם לך תדע מה יהיה ביחסים שלהם. זה אופציה אחת. אופציה שנייה שאנשים לפעמים נוטים לעשות זה חינוך, נזיפה. איך אתה מדבר, איך את מדברת, בוא תראה את הצד שלו, בוא תראה את הצד שלה, ואז אותו אדם בעצם ירגיש מותקף. וגם אז הכל יתפוצץ. וואו. אוקיי. בקיצור, אז מה שאני רוצה לעשות באמת, מה היה פשוט סימנה לי שהזמן נגמר כמעט, אז מה שאני רוצה לעשות בעצם, אני מוכוונת באמת לעזור לאותו אדם, להיות מסוגל לחזור למצב התודעתי היותר שקט, שבו הוא יכול לראות עוד דברים, לא רק את הדבר שהוא עכשיו מרוכז בו. אני צריכה לעזור לו להרחיב חזרה את התודעה, נגיד, את היכולת ההתבוננות, ואז הוא יהיה מסוגל באמת להיות מוכוון פתרונות. שוב, אני באמת מקצרת ומתמצאת. אז איך אני עושה את זה? כי באמת יש פה גם מין רגע של הזדמנות, כולם מדברים בצורה אמיתית, הם כבר בלי המסכות ובלי הנחמדות, וזה רגע הזדמנות של הזדמנות לעשות משהו משמעותי. אז אני צריכה קודם כל באמת לזהות מה הצרכים של אותו אדם, זה מה שאמרנו מקודם, אני זיהיתי תוך כדי, מה החששות, מה הצרכים וכו'.
אחר כך אני צריכה לתת לזה מקום. אני צריכה שאותו אדם יראה ששמעתי והבנתי, ויש לזה מקום. וברגע שאני יכולה להכיר בזה ולומר את הדברים האלה ולזהות אותם, אז בעצם זה מאפשר לו קצת להניח את זה בידיים שלי ולהרפות מזה ולהרגע. כי אדם מסוגל, אני חושבת, להיות בקשב לאחר רק אחרי שהוא מרגיש שבאמת שמעו אותו, באמת שמעו אותו עד הסוף. אז אני בעצם משקפת ואומרת, אני שומעת ורואה, תכף אני טיפה אגיד לכם מה אמרתי, ואני רגע רק ממשיכה הלאה. ובאמת, השלב הבא זה לאפשר לאותו אדם לראות דברים שאני רואה שהוא בעצם לא היה במגע איתם. למשל, מה שבאמת, זה באמת היה, באמת ראיתי שם דאגה ענקית לבת הזוג. כי הוא באמת חשש שאם הבת שלה תקבל גישה לחשבון, היא לא תטפל בה ולא תדאג. הוא באמת באמת חשש גם מבת הזוג שלו, רק שבזמן המתח הזה הוא לא היה בכלל בקשר עם המקום הזה שבו. אז אני אומרת משהו כמו, אוקיי, כתבתי לי כדי, כי תיארתי לי שאני לא אזכור בדיוק בדיוק עכשיו. אני אומרת דברים כמו, נאמרו פה דברים קשים, אני שומעת אותם. כמה את מרגישה פגועה וכמה את כועסת ומאוכזבת. אני שומעת את חוסר האונים, את החשש מכך שהבת שלך תצטרך לשלם את המחיר וזה לא מגיע לה. אני שומעת שאת מרגישה שלא מעריכים את מה שעשית, ואת דואגת שאם הבת שלה תקבל גישה לכסף, היא תפגע באיכות החיים שלך ושל הבת שלה, לא, וכולי. אוקיי? זה צד אחד. שהיא תשמע ששמעתי ותראה שהבנתי. ואחר כך אני אומרת, אני שומעת עוד משהו. וקצת ברקע, אז אני רוצה להשמיע אותו. אני שומעת שאת גם דואגת לבן הזוג שלך, ואת יודעת שכשאת כאן לצידו, את דואגת לו ומסדרת את העניינים, אבל אם הוא יהיה תלוי בחסדי הבת הזאת, את לא יודעת אם היא תדאג לו באמת. את רוצה לוודא שיהיו כלים לדאוג לכל מחסורו. זה ממש בקצרה מה שהיה שם, ובאמת אני רוצה להגיד לכם שזה באמת עזר. ונוצר שיח, והגענו בסופו של דבר לפתרון, והמיטבי שאפשר, כמובן שאנחנו לא יכולים לתקן את כל מה שקורה בעולמם של האנשים האלה, בהחלט מצאנו פתרון קונקרטי שפותר להם את העניין הזה. אז עד כאן הסיפור. מה היה פתרון? אז עשינו פתרון, באמת שאני הצעתי אותו בשלב יותר מוקדם, אבל הם לא היו שלים. איזשהו פתרון שאומר שאנחנו כן נקצה סכום מסוים שיעבור כל חודש לחשבון של הבת ההיא, עם איזושהי אפשרות של בקרה של הבת השנייה, כדי שאם יהיו דברים לא תקינים היא תוכל לפקח, וגם יצרנו איזשהו מנגנון של שיח יותר בריא בין שתי הבנות, כדי לאפשר בעתיד את התקשורת היותר טובה. זה ככה ממש בקצרה. בסדר בזה? אוקיי, אז אני ממש אתן ממש דברים, אני רוצה מהסיפור הזה קצת לעבור להמשגה וקצת לעבור לבאמת מה זה גישור, כי בעצם ביקשו ממני לחשוף אתכם לעולם הגישור, לאור פתיחת המרכז החדש פה והקסום. אז בגדול, למשל, אני יכולה להגיד לכם שמקובל להגיד שכשיש קונפליקט בין אנשים, אז 90% מהסיבות קשורות בכלל לפרשנות שלנו, למה שקרה. לא באמת, 10% זה סיבה קונקרטית, אם תראו זה נגיד החלק הלבן כאן, הממשק הזה בין שני העיגולים, משהו כמו 10%, זה באמת מה שקרה, אוקיי? באמת, מחפשים פתרון, לאן ילך הכסף, מי ישמור על הכסף, מה יקרה. ו-90% זה כל מיני, היא אמרה לי ככה כי היא לא אוהבת אותי, והוא אמר לי ככה כי הוא לא מאמין לי, כל מיני דברים כאלה, אוקיי? אנחנו מניחים הנחות, אנחנו מפרשים במקום להקשיב, אנחנו באמת באמת הרבה פעמים לא יודעים להקשיב. הקשבה אמיתית, הקשבה ענווה, שאני נמצאת עם אדם ואני אומרת, אני לא יודעת מה הולך להגיד. אני באמת לא יודעת. הרבה פעמים אנשים מקשיבים רק בשביל לחשוב כבר מה תהיה התשובה שלי. כבר איך אני אתקוף ואיך אני אגן על העמדה שלי. אז בגישור אנחנו מאוד מאוד מזמינים להקשבה ענווה. יש פנקס חשבונות היסטורי, והרבה פעמים פוחדים להגיד מה באמת אנחנו רוצים, מה באמת כואב לנו וקשה ומטריד. הרבה פעמים אנחנו רוצים לעזור דרך העיניים שלנו, לא דרך מה שאדם אחר מהצורך שלו וכולי. אלה דברים ששוב, בחדר הגישור
הם עוזרים לנו לסנן רעשים ולהגיע לדבר האמיתי ולהציג לאנשים גם באמת בתוך מה הם נמצאים, וזה עוזר לפתוח את הקשב לעוד מקומות. טוב, זה לא משנה, אני אראה לכם, זה מסגור מחדש, זה איזשהו כלי שמשתמשים בו בגישור. מה? דקה. אוקיי, זה לא משנה. זה לא משנה. אז בגדול, מה קורה בהליך גישור? בסדר? בהליך גישור, המטרה שלו היא לעזור לאנשים להגיע להסכמות מרצון. מגשר הוא אדם ניטרלי, אין לו סמכות, הוא לא בורר, הוא לא שופט. הוא עוזר לאנשים בכל מיני כלים להגיע להסכמות שהם יענו על מרב הצרכים שלהם ויביאו לפתרון שהוא טוב בשבילם. הרעיון הוא רצון חופשי. בהליכי גישור, אדם יכול להחליט להיות בחדר, אבל הוא יכול בכל שלב להחליט לעזוב את החדר. זה נותן לאנשים כוח ושליטה על הגורל של עצמם, במקום שמישהו אחר החליט להם, הם מחליטים בעצמם, ויש חיסיון וסודיות בהליכי גישור על מגשר. אסור לספר לאף אחד מה שקורה בחדר, ואסור להזמין אותו לעדות בבית המשפט. והרעיון לאפשר לאנשים בחדר הגישור להיות כמה שיותר פתוחים, כי הפתיחות הזאת היא יכולה לעזור להם באמת לחשוף את החולשות, לחשוף את הצרכים האמיתיים ולהגיע לפתרון. ואנחנו מדברים על באמת דיאלוג מונחה, מה שאמרתי, אני שמתי כאן את המדורה כי בפנטזיה שלי זה הזמנה, כמו שישבו פעם מסביב למדורה וכל אחד זה רק סיפור וכל אחד זה רק רעיון, ואנחנו לא במאבק על טריטוריות, אנחנו דווקא צוות חשיבה שיושב יחד ומנסה למצוא פתרונות הכי טובים. זה כמו ספירלה כזאת שעולה, זה לא או-או, זה גם וגם, והדיאלוג אמור לייצר עוד. אז אוקיי, אני גמרנו הזמן, נכון? אז רק משפט שאני בעיניי משקף הרבה מאוד, וכתב אותו רומי, זה משורר הסופי, שאמר, אי שם, מעבר למה שנכון ומה שלא נכון, ישנו שדה, שוב השדה שלנו, לפגוש אותך שם. ונתקלתם בקונפליקט? רוצים לשמוע פרטים נוספים? מרכז גישור ודיאלוג כוכב יאיר צוריגן. יפה. אחרי שקיבלנו כלים גישוריים, תודה חן. עכשיו אני רוצה בבקשה להזמין את גברת סמדר אורבך, מאמנת אישית ויועצת קריירה, המלווה את תוכנית האימון במחלקה לשירותים חברתיים. סמדר תשתף אותנו בכלים מעולם האימון והיתרונות שלו. אז ערב טוב, אני סמדר, אני אציג את עצמי קודם כל, אני סמדר אורבך. אני עוסקת באימון רגשי לנוער ולצעירים, אני גם עוסקת בייעוץ קריירה, צעירים הכוונה לגילאי ה-20 פלוס. אני מכשירה ומלווה מאמני נוער, כולל סופרוויז'ן, מרצה, מנחת סדנאות, מטפלת גם בנוער בסיכון וגם מלווה צוותי חינוך. אני מלווה את תוכנית האימון שקמה ממש ממש בימים אלו עם חלום של סיגל קרדי, עובדת סוציאלית במחלקה, ועם רונית שמובילה. תוכנית האימון במחלקה לשירותים חברתיים. אני תושבת היישוב 25 שנה, אפילו קצת יותר, אימא לארבעה מתבגרים, צעירים, לא יודעת איך להגדיר אותם, בין גיל 18 לגיל 28. אז אני... מה? כן, כן, גדולים גדולים, אנחנו הרבה שנים פה. אז אני אדבר קצת על מה זה אימון אישי. אימון אישי זה קודם כל תהליך של אדם מול עצמו בזמן קצר, עם מטרות מאוד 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 מוגדרות, משהו מאוד מאוד ממוקד. תהליך שמכוון אותו לשים מטרות, להשיג את המטרות, להתחבר לביטחון שלו, להתחבר למוטיבציה. ובמהלך התהליך המתאמן רוכש כלים להשיג את המטרות ולשפר את הביטחון העצמי שלו. שימו לב שקראתי לו מתאמן ולא מאומן. יש שתי גישות ששומעים אותם בדרך כלל. מאומן הוא קצת פסיבי. בגישה שלי מי שבא להתאמן הוא בא להתאמן, הוא פעיל, הוא צריך להיות אקטיבי בתהליך שלו, אחרת לא יקרה כלום. אז למי מתאים אימון? אני אומרת תמיד שמי שבא אליי לאימון זה מישהו שרוצה לשנות קודם כל משהו, משהו לא עובד לו והוא רוצה לשנות, ושהוא יהיה מוכן להתחייב לתהליך.
בתור אחת שעובדת גם עם נוער, תחשבו על למי מכם שיש או היו, הילדים שלהם היו נוער, הרבה פעמים אנחנו כהורים רואים שיש בעיה, והמתבגר פחות. ואם הוא לא ירצה לבוא ולשנות משהו, לי כמאמנת אין מה לעשות. זאת אומרת, אני חייבת שהמתאמן שלי ירצה לעשות שינוי, ירצה להיות מחויב לתהליך, והוא מאמין שהוא יכול לעשות שינוי. באילו תחומים אפשר לעבור אימון? אז אלה גם התחומים שאנחנו בתוכנית האימון מאפשרים. יש מערכות יחסים, כלכלי, ילדים, נוער, קישורים חברתיים, זוגי, you name it. בעצם בכל תחום אפשר לעבור תהליך אימון. גם כשמישהו מגיע אליי ואומר, אני רוצה לשפר את הביטחון העצמי שלי, בסוף אנחנו נגזור מזה, מה? מה אתה רוצה לשנות בתוך הביטחון? מה זה אומר לשנות, לשפר את הביטחון העצמי? מה היום מפריע לך, מה היום אתה לא יכול, ואיך בתוך זה אתה מגדיר את המדדים ומגדיר את המטרות שלך בצורה מדויקת. אז בעצם בכל אחד מהתחומים האלה ואולי אף יותר, אפשר לעבור תהליך אימון. כל התחומים האלה אנחנו נותנים מענה בתוכנית האימון. אז בוא נדבר רגע על מטרות, שמתי פה איזה ככה ווייס קטן כזה למעלה, כי דיברתי קודם שמי שבא לתהליך הוא מתחיל בהגדרת המטרות שלו ומדדים. אז אני משווה את ה... כשאני מסבירה על מטרות, אני אומרת זה כמו בווייז. אם אני אגיד לווייז, תקשיב, לא רוצה להיות בצורי גל, אז מה יקרה? הוא יראה לי כל הזמן איפה אני, אבל בעצם הוא לא יראה לי לאן ניסוע. אבל אם אני אגיד לו, אני לא רוצה להיות בצורי גל, אני רוצה להגיע לכפר סבא. אז הוא יחשוב מה זה כפר סבא בערך ומה הוא היה רוצה, מה זה, איפה זה כפר סבא, והוא ייקח אותי לכפר סבא, לנקודה שהוא יחליט שזה כפר סבא. אבל אם אני אגיד לו שאני רוצה להיות בוויצמן 32 בכפר סבא, הוא יביא אותי פונקט לשם. אז כשאני מגדירה מטרה באימון, אני צריכה להגדיר את הוויצמן 32 כפר סבא, כדי שהוא ירצה והוא יוכל להגיע. once הגדרתי מטרה, כבר התחיל תהליך האימון. לא נדבר על זה שהוא התחיל בעצם זה שכבר הוא פנה למאמן, אבל בוודאי ובוודאי התחילה המטרה כשאני כבר יודעת שאני הולכת לנסוע לוויצמן 32. לשם אני נוסעת. אני רוצה לשפר את הביטחון העצמי שלי, מה זה אומר? שאני אהיה מסוגלת לעמוד מול קהל ולהעביר הרצאה. נורא ברור, זה הוויצמן 32 למשל. אני רוצה לשפר את הביטחון העצמי שלי, מישהו אחר יגיד שאני אהיה מסוגל לרקוד במסיבה. מעולה, יש ויצמן 32, אוקיי? אז כשאנחנו באים לתהליך אימון, אנחנו חייבים שיהיו לנו מטרות. אני לא מוכנה לא להגדיר מטרה אף פעם. בדרך כלל רוב המתאמנים יבואו, לפחות מהניסיון שלי, יבואו עם בין מטרה אחת לשלוש, וגם אם יש שלוש מטרות, הן בדרך כלל בנות דודות והן מתכתבות זו עם זו. רואים את הקשר בין המטרות. מטרות לדוגמה. למשל, אני רוצה ליצור הרגלים אפקטיביים, לשחרר הרגלים מגבילים. מה זה דוגמה? אני דחיין. אני לא מצליח לעמוד במה שאני מתחייב. זה כנראה הרגל פחות מגניב. אני רוצה, כמו שאמרתי, דוגמה, לבנות ביטחון עצמי, לשפר את הדימוי העצמי שלי, להיות מסוגל, להציג לבוס שלי מצגת על מה הספקתי לעשות עד היום, ולא לגמגם ולהתבייש. דפוסי התנהגות וחשיבה שמעכבים אותי והייתי רוצה לשחרר אותם, אוקיי? לא מתעורר בבוקר, לא מעיז לחפש עבודה, כל מיני דפוסים שאני מסגל לעצמי לאורך השנים. מטרה לדוגמה, להתחבר לעצמנו, להתחבר לתשוקה שלנו. מכירים את אלה שאומרים שכאילו די כבר, אני עושה כל כך הרבה שנים את אותו דבר, אבל בא לי משהו שאני אקום בבוקר ואני אגיד את זה, זה הדבר, אוקיי? זו מטרה טובה לאימון. אני באופן אישי הייתי 24 שנים בהייטק, עוד מגיל 18 מהצבא, וידעתי שלא טוב לי, אבל לא מצאתי את התשוקה, לא מצאתי מה אני רוצה, מה אני רוצה, וזה היה התהליך אימון הראשון שלי כמתאמנת, להתחבר ולמצוא מה הדבר הזה שאני רוצה. בסופו של דבר עשיתי את השינוי לאימון. כשאנחנו מגדירים מטרות, אני לא אכנס לכל המודל סמארט, למי שמכיר, ומי שלא מוזמן לקרוא קצת בגוגל, מודל סמארט להגדרת מטרות, יש לנו חמישה פרמטרים שמגדירים מטרה, אבל אחד הפרמטרים שם זה שחשוב מאוד שיבוא לי עליה, שהמטרה הזאת בא לי, היא מעוררת בי מוטיבציה, זה לא עול, אלא להפך, אני רוצה לקום בבוקר ולהגשים את המטרה שלי. מטרה לאימון זה לשחרר פחדים, ולזהות את הנרטיב. דיברה על זה חן לפניי, דיברה על הפרשנות, היא קראה לזה.
בעצם הפרשנות מייצרת לנו נרטיב, מייצרת לנו סיפור שאנחנו מסתובבים איתו כל הזמן, בהמון המון המון נושאים. בסוף אנחנו מביאים את זה גם ליפוי כוח מתמשך וגם וצריכים גישור, אבל קודם זה עוד פוגש אותנו בחיים שלנו, כל הנרטיב הזה שנמצא בתוכנו. אז לזהות את הנרטיב שמנהל אותנו, לשחרר אותו, לשנות אותו לנרטיב מיטיב, להתקדם בחיים. אז בואו נדבר קצת, אוקיי, שמנו מטרות. אז למה אנחנו לא משיגים אותה? שמנו מטרות, מה הבעיה? אני רוצה להיות מסוגלת להעביר הרצאה, למה בכלל זה לא קורה? אני רוצה למצוא עבודה, למה זה לא קורה? אני רוצה לשפר את מערכת היחסים שלי עם בת או בן הזוג שלי, זה לא קורה. למה? כי יש לנו אמונות מגבילות. כי אנחנו מסתובבים עם המון המון דברים שרובם דרך אגב לא נולדו אתמול. הם מחוויות שלנו בבית ספר, ממורים שהעירו לנו, מחברים ששיקפו לנו דברים, מההורים שלנו שאמרו לנו כל מיני דברים. דוגמה לאמונה מגבילה, רק מי שעובד קשה מצליח, ממש לא. יש הרבה אנשים שלא עובדים קשה ומצליחים, למשל, נכון? דוגמאות לאמונות מגבילות זה חשוב לעבוד, חשוב שיהיה לנו מקצוע יוקרתי. אומנות זה לא פרנסה, אוקיי? וכל הנרטיבים האלה, אתם יכולים, בטוח אתם מכירים מסביבכם, כאלה שמתפרנסים מאומנות, כאלה שעובדים קל והגיעו לה והצליחו, אוקיי? אז יש לנו המון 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 אמונות שיושבות בבסיס של, שעוצרות אותנו מלהשיג את המטרות. טיפ אימון. איך אני יודעת שיש לי אמונה מגבילה? אם במשפט שיוצא לי מהפה, אפילו במחשבה שרצה לי בראש, אני שמה את הסיבות, איך אמרת, 10% סיבות קונקרטיות, מעשיות, אם במשפט שלי אני שמה אותו על משהו חיצוני, מה לעשות, אין לי כסף, זה לא כמו ההיא, היא אכלה, אבל אני לא יכולה כי זה הרבה כסף, או אין לי זמן, יש לי 4 ילדים ועבודה, עכשיו אני אלך להגשים את החלומות שלי, אין לי זמן ואין לי כסף, אולי גם אין לי תעודות, אוקיי? כל הסיפורים האלה, או שאנחנו שמים את זה על מישהו אחר. לא, זה בגלל הילדים. לא, עכשיו בעלי מגשים את עצמו, אז אני תכף אגיע לזה. כל הסיפורים האלה הם סיפורים מעכבים שבעצם בפנים בפנים יש לנו את הסיפור האמיתי שיש שם בפנים, אוקיי? דוגמה, הגיע אליי שם בדוי תומר, בחור שהשתחרר חודשיים קודם מהצבא. אמא שלו דחפה אותו לתהליך אימון והוא ילד טוב, הוא בא, אבל הוא לא כך הבין מה הוא עושה שם. ושהתחלתי לחקור אותו, אוקיי, יש לך הזדמנות, יאללה, אמא אמרה, אמא משלמת, יאללה בוא, בוא תעשה משהו. מה האמת? לא כך יודע מה אני רוצה לעשות עם החיים שלי. האמת, הייתי רוצה לעבוד, אבל אני לא יודע איך לחפש עבודה, ככה כל שפת הגוף גם כזאת. האמת, אין לי רישיון, ואבא שלי משגע אותי שאני אמציא רישיון. טוב, אז בוא נשים את זה כמטרות. בוא נשים לנו את הרישיון כמטרה. בוא נשים לנו מטרה את למצוא עבודה, אפילו עבודה ראשונית של אחרי צבא. כשדיברנו על הרישיון, הוא אמר, סמדר, אני לא יודע. אני לא יודע מה עוצר אותי מלהוציא רישיון. חייל קרבי הוא היה. בחור עשה דבר אחד או שניים בחייו, לא יודע. וכשהתחיל התהליך ושאלנו את השאלות, גילינו למשל שמבחינתו לשבת מאחורי ההגה, זה כאילו מחזיק כלי נשק. הוא פשוט מפחד, זה מסוכן. מבחינתו לשבת מאחורי ההגה זה מסוכן. עד כדי שהוא הסתובב, היה לו פתק שאמא שלו נתנה לו עם 10 שמות של מורים לנהיגה, והוא לא הצליח להרים טלפון אפילו לברר כמה עולה שיעור. זה היה המצב. וככל שהתקדמנו, בסופו של דבר, הוא הרים טלפון למורה הראשון, לא התחבר, הרים טלפון למורה השני, הרגיש בנוח והתחיל ללמוד. אחרי השיעור הראשון הוא בא ואמר, אני לא מבין מה עצר אותי עד היום. Okay? היום יש לו רישיון נהיגה כמובן, והוא תוך כדי גם כבר מצא עבודה והתחיל לעבוד, וזה היה מאוד מאוד יפה לראות את התהליך. סיפור קטן אחרון. משל, יום אחד היה יריד בכפר, אתם יודעים, כזה דוכנים ועמדות כאלה, שוק כזה, והייתה עמדה של קליעה למטרה חץ וקשת. וכולם ניסו ולא הצליחו. מי שהיה מצליח היה אמור לקבל פרס, אף אחד לא מצליח. מגיע שוטה הכפר והוא אומר, תנו לי,
אני אנסה. הוא אמר, אתה, אנחנו לא הצלחנו, אתה תצליח, תנו לי, תנו לי, תנו לי. קיבל שלושה חיצים, לוקח את החץ הראשון, זורק, חזק, אף לא גבוה ורחוק. לוקח חץ שני, זורק, נופל עוד, בכלל לא הגיע למטרה. עומד עם החץ השלישי, לוקח נשימה, זורק, בול. קלה בול, הולך בנונשלנטיות ולוקח את הפרס. אומרים לו החבר'ה, רגע, רגע, איך אתה הצלחת לעשות את זה? מה עשית שם? הוא אומר, תשמעו. בחץ הראשון אמרתי, יש לפניי אויב, אני צריך לתקוף אותו. באתי עם יותר מדי אנרגיה, זרקתי יותר מדי. בחץ השני כבר באתי עם תחושת כישלון. אמרתי, אין לי סיכוי להצליח, באתי עם המון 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 פחדים. נפל לי החץ. ומה עשית בחץ השלישי? הוא אמר, פשוט הייתי אני. אז זאת התוכנית אימון שלנו, היא מיועדת כפי שהציגו לכלל תושבי היישוב, בכל תחומי החיים, כמו שציינתי גם קודם, זוגיות ומשפחה ותחום אישי וקריירה וילדים ונוער ו... גם צרכים מיוחדים, לכל גם... לכל הגילאים? לכל... כן? החל מנוער. החל מנוער, לא ל... כן, החל מנוער. אם יש לנו עם התמחות גם בצרכים מיוחדים, גם מבוגרים, השאלה. בוודאי, בוודאי. יש לנו צוות מאוד, חלק מהצוות יושב פה, חלק אני רואה כאן, יושבים פה. יש לנו צוות, תרימו ידיים, כן. אפשר רק לראות את סיגל אולי, כדי שסיגל תוכל לקום? סיגל מגיע למחיאות כפיים. החולמת. ובאמת יש לנו צוות מגוון, גם נשים, גם גברים, בתחומי התמחות שונים, שיעברו הדרכה וסופרוויז'ן, תפקידי בכוח ללוות את התוכנית מהמקום המקצועי אימוני, וזהו, אתם מוזמנים? Yeah.
אני מתכבדת להזמין את גברת קארן צוק, מטפלת רגשית באמצעות אומנויות ודרמה תרפיה. קארן מייסדת פרויקט חופשת לידה ופרויקט הגשר ההורי. קארן תגלה לנו כמה סודות להורות מצמיחה ומעצימה. לפני שנדבר עליי ועל כל הדברים הזה, אני רוצה ככה לשאול אתכם קצת, מה זה לדעתכם גשר הורי? מה אני נשמת? הבטיא את כל התשובות, אני מחזיקה את עצמי לא לענות. שהקהל יתבטא. קדימה. מי אמיץ מספיק? כן, תראי את המסך קצת. כן, אז למישהו יש רעיון מה זה גשר הורי, מה זה גשר בהורות, תנו לי ככה, דברו. לא? אוקיי, תיווך, יפה. תיווך, ההורה כמתווך לילדים את העולם. נכון, נכון. ההורים בינם לבין עצמם, בחינוך הילדים. נכון. תראו, יש הרבה, כשאני ככה מדברת על זה ושואלת על זה, אז מדברים איתי גם על אחים, יחסי אחים, מה קורה כשהורים מתגרשים, מה זה בעצם להיות הורה ובגשר. אני לקחתי את זה למקום אחר. אני לקחתי את זה למקום שבעצם אנחנו, ההורים, אנחנו הגשר. אבל רגע, נעשה רגע ריוויינד, נחזור אחורה. אני נורא נורא מעריכה את היוזמה הזאת של סיגל. ואת החלום הזה, ואת הגשמת החזון הזה, ואני רוצה להודות לכל הנוגעים בדבר, ובכלל זה שהזמנתם אותי לכאן, לדבר על הנושא החשוב הזה. כי דיברנו, כן דיברת ככה, על גישור עצמו כמושג. וסמדר דיברה על אימון, ואני רוצה לדבר על החיים האמיתיים, ועל הבית ועל המשפחה. אני תושבת היישוב כבר 6 שנים, ולפני 5 שנים ככה שנולד יובל, בני הבכור, הקמתי את פרויקט חופשת לידה, שבעצם חיבר אימהות ביחד. מגיעות אלינו מרצות מתנדבות ומעבירות סדנאות בכל מיני נושאים. ויש לנו גם קבוצת וואטסאפ שתומכת, שקוראים בדברים מדהימים, ואני ממש עדה לאיך שיח כזה וחיבור בין אנשים עושה טוב. ואני מתרגשת לקחת חלק מערב כזה. אז נתחיל. אז ככה, אני נשואה לאלון. שנקרא הדגל, ואימא של יובל ונורי, יובל בן 5 ונורי ככה בן 2-3. ובכוונה בחרתי תמונה ממש סתמית שצולמה אתמול, כי ככה החיים. ילדים לא מרוצים, לא מסתכלים למצלמה, ואימא עקשנית שמצלמת אותם בכל זאת, בפיצה. אני מטפלת רגשית, אני עובדת במוסדות פסיכיאטריים ובמסגרות, ואני מקבלת פה בקליניקה ביישוב. וזהו, הקמתי את פרויקט חופשת לידה שדיברנו עליו. הלאה. אוקיי, מושג שאני מאוד אוהבת, הורות מיטיבה. כתבתי את ההגדרה הזאת בעקבות הרצאות שונות, שאני ככה שואלת מהי הורות מיטיבה, ומחקרים שמעלים את המושג הזה, ובעצם התשובות מהקהל והתשובות מהמחקרים די חופפים. הורות מעצימה, הורות שמאפשרת לילד לפתח מיומנויות של ויסות רגשי, תומכת בילד, מעניקה לו רשת ביטחון, מכירה ברצונותיו, מעניקה חופש פעולה, מעודדת עצמאות. כלומר, לא חונקת אותם, לא לעשות שום דבר, פותרת להם את הריבים, לא. אנחנו רוצים לעודד אותם לפעול. מעניקה תמיכה רגשית ואהבה ללא תנאים, ומלמדת כלים ומרחיבה את היכולת להתמודד. עכשיו, אין גיל לדבר הזה. אני יכולה להיות אימא לילדים בגיל הרך, ואני יכולה להיות אימא לילדים בני 20, ואני יכולה להיות אימא לילדים בני 50. הילדים שלנו רוצים מאיתנו הקשבה, תמיד. והילדים שלנו רוצים שאנחנו נהיה שם בשבילם, תמיד. והילדים שלנו צריכים אותנו, ואין לזה גיל. ואני בת 35 ועד היום זקוקה להורים שלי, מה לעשות? ככה זה. אז הורות כגשר. אוקיי. יש לי ככה פשוט כמה דברים שחשוב לי להכניס, אז אני מתנצלת. בעצם הורות היא חלק מהתהליך הזה שדיברנו עליו קודם של הגישור. על מנת לעודד שיח פתוח ובריא בין הילדים שלנו לבין העולם בחוץ, וגם בינם לבין עצמם. אז אנחנו הופכים להיות גשר בשביל הילדים שלנו ובין הילדים שלנו. מה הכוונה? אם אנחנו מקבילים את ההורות לגשר,
אז אנחנו למעשה הגשר בין הילדים לבין החוץ. הביקורת שאנחנו נעביר על המורה, על הסבים והסבתות, על השכנים, על המשברים העולמיים, פוליטיקה, קורונה, whatever, הדרך בה נעביר את הביקורת היא משמעותית והיא מהדהדת לילדים שלנו. אני לא אומרת לא להעביר ביקורת, ביקורת זה דבר חשוב, השאלה היא איך. ההורים מייצגים עבור הילד חלקים מהעולם בחוץ. מה זה אומר? אנחנו רגילים שאנחנו אובייקטים לילדים שלנו. תינוקות רואים אותנו, הם לא יודעים בדיוק, לאמא יש צרכים, יש לה פיפי עכשיו ורוצה לאכול? לא. אני רוצה עכשיו לאכול, אני צריך אותה, לא היא צריכה. אנחנו כבר הופכים להיות משהו נעלם כאילו, לא באמת נעלם, כאילו אנחנו לא נעלמים, אלא אובייקט. זה המושג ככה בשפה. והדרך בה אנחנו מגיבים למשברים, מעצבת את דרכי ההתמודדות שלהם, כי אנחנו, הילדים שלנו הם ספוג, הם רואים אותנו, הם חווים אותנו, הם מרגישים אותנו, והם שמים לב לכל דבר שאנחנו עושים, הם לא מבינים עד הסוף שיש לנו אישות משל עצמנו, שוב, תלוי באיזה גיל, כן? וגם, אתם יודעים מה, גם בגיל 50 אנחנו יכולים לדרוש מההורים שלנו דברים מסוימים, ולצפות שהם יוותרו על הכל, רואים את זה בסבתאות אגב. יש פה סבתות בקהל? כן. אוקיי. אז אתם יודעות על מה אני מדברת, אוקיי. והמטרה שלנו היא בעצם להיות כתובת עבורם. בעצם אנחנו מדברים פה בשני מישורים, אוקיי? מישור אחד של איך אנחנו מגיבים לעולם ואיך אנחנו מתמודדים עם משברים. והמישור השני זה איך אנחנו איתם. איך, מה זה להיות כתובת עבורם? איך אנחנו מקשיבים להם ואיך אנחנו מתמודדים גם עם המשברים שלהם. כלומר, שהדרך שבה אנחנו מגיבים לילדים שלנו בזמני המשבר, גם היא משמעותית ביותר. הקונפליקטים שלהם, חוויות קשות יותר או פחות, לנו משהו יכול להיראות נורא סתמי, הילדה רבה עם חברה בכיתה, ולה זה יהיה כאילו סוף העולם. והיכולת שלנו לראות גם את האחר מעבר לילדה המתוקה שלנו שנפגעה מהחברה, אלא גם לראות את אותה חברה בסיפור, תוך כדי הקשבה מלאה לצד שלהם, הפרשנות שאנחנו ניתן, כל הדברים האלה זה מאוד משמעותי וחשוב, כי אנחנו רוצים להיות כתובת עבורם, אז מצד אחד אנחנו מלווים אותם, ומצד שני אנחנו משתדלים לאפשר להם לחוות את הדברים בעצמם, ואני ככה, אתם יודעים מה? חמותי נתנה לי דוגמה נפלאה, באמת. היא כדרית, והיא אמרה לי שילד הוא כמו גוש חמר על אובניים. בהתחלה זה דורש המון השקעה וכוח ומרכוז ככה, להשתלט על הגוש חמר הזה, ולאט לאט אנחנו מספיק ככה תנועות עדינות, והוא מתעצב בעצמו דרך העזרת, האובניים והסיבוב והידיים שלנו, ככה שבסוף צריך רק את הנגיעות הקטנות. איך אנחנו הופכים להיות הדבר הזה? זה נראה לי שאלת השאלות. אוקיי, אז עשיתי לכם פה סלייד שנקרא את כלים מעשיים או איך אתם מגיבים לרגשות ילדיכם. אז קודם כל אנחנו רוצים להיות במקום של אמפתיה והקשבה. ביטול הרגשות השליליים של הילדים שלנו בעצם עלול להעביר את המסר שהרגש הזה הוא לא חשוב. ואנחנו רוצים להיות בהקשבה מלאה ולתת תוקף למחשבות שלהם ולרגשות שלהם. ואני רוצה להגיד לכם משהו מאוד חשוב. שאם הם יחוו שיש להם מקום לרגש שלהם, הם אולי יבינו שגם לאחר יש מקום לרגש שלו. כלומר, אם לי מותר להיות מתוסכל וכועס, יכול להיות שגם לצד השני מותר להיות מתוסכל וכועס. ואם אני לא אתן לזה מקום, יכול להיות שהם יחשבו שאין לזה מקום, נקודה. וגם בן אדם אחר שיכעס מולנו, אין לזה מקום. אנחנו רוצים ככה לתת מתן מענה וכלים לרגשות הילד, אוקיי? אנחנו רוצים לתת, כמו שאמרנו קודם, תוקף ואישור למה שהילדים שלנו מרגישים, שיקבלו לגיטימציה לרגשות שלהם, ולשיים את הרגשות שלהם ואת הבנת הנקודת מבט של הילד שלנו, עוזר לילד בעצם להבין את הרגש שעולה בו. כלומר, אם היינו במקום שהילד שלי כועס ומתוסכל, אני אעזור לו רגע להבין שזה מה שהוא חווה. וזה מה שהוא מרגיש. ברגע שאנחנו נסביר לו את זה, והוא יבין את זה, זה פשוט עושה סדר. והסדר הזה, וזה שנתנו שם למה שאני חווה כרגע, זה תורם לי, וזה מרגיע אותי, וזה מרגיע, זה אחרת. השלב הבא, זה שיקוף נקודת מבטו של האחר. תכף אני אגיע למה שכתוב
למטה, אוקיי? אבל לשקף לנו, לשקף לילד שלנו, סליחה, את נקודת המבט של האחר, זו משימה. ולמה אני אומרת שזו משימה? כי היא משימה עם שלבים. אחרי שגיבינו את הילד שלנו, הכנו את הרגשות שלנו, שלו, נתנו לו מקום לביטוי, עכשיו אפשר שנייה לנשום ורגע לראות מה קרה לצד השני באותו קונפליקט. כלומר, אם אני עכשיו לקחתי את כל הרגש של הילד שלי, הבנתי ככה, תמללתי לו, הסברתי לו, הוא מבין, הכל פה, הכל סבבה, שלב הבא, זה רגע בואו נראה מה קרה לצד השני בתוך הקונפליקט. ככל שאנחנו מוצאים מנקודת הנחה שאף אחד לא התכוון לעשות רע, גם אם באותו רגע לא הרגשנו ככה, אנחנו יכולים להבין את הקונפליקט לעומק, מבלי להיות מוטים אולי מהרגשות הצדדיים, כי כבר שמנו את הרגש שנייה בצד, ולנסות לתווך אותו לילדים שלנו. והדבר האחרון זה פיתוח אסטרטגיות להתמודדות. אנחנו רוצים לעזור לילד שלנו להתמודד, והדרך הזאת היא בעצם להפנות את הכדור לאדם שלו, למגרש שלו. זה מה שככה דיברתי בהתחלה, על לפתח את העצמאות ואת החופש פעולה שלהם, ולא לקחת להם את זה. איך אנחנו עושים את זה? הפניית שאלות, למשל, איך אתה חושב שאפשר לפתור את זה? נתתי פה נושא שלם לדיון אפילו ולשיח. מה יכול לעזור לך? זאת שאלה שאני מאוד מאוד אוהבת ואני כל הזמן שואלת אותה בקליניקה. מה יכול לעזור לך עכשיו? מה יכול לעזור לך בבית? מה יכול לעזור לך בריב עם אחותך הגדולה? הדבר האחרון זה, האם אתה מוכן לתת הזדמנות? וגם אם הילד שלנו אומר, לא, אני לא מוכן, סבבה. אז כרגע הוא לא מוכן, אבל אולי בעוד שבועיים הוא כן יהיה מוכן. כלומר, קונפליקטים לא חייבים להיות קיימים ולהיפטר באותה שנייה. הם יכולים להיות מתמשכים, אנחנו יכולים לעבור איתם תהליך. אני אספר ככה סוד, שפעם, אני לא יודעת אם אתה זוכר, ג'ק, אלוני, כשלי היה מין חוק הזה שאנחנו לא רבים בבית. אנחנו רבים בברים. כמות הברמנים שראו אותי בוכה, היא מטורפת, גרנו גם בגבעתיים, קרוב לתל אביב וזה, כי משהו בשינוי, כלומר, נכון, זה מאתגר, רבים רגע, אנחנו אומרים, טוב, אני לא נכנסת לזה עכשיו, יוצאים שנייה לפאב, שותים משהו, כל האווירה משתנה, כל השיח על הקונפליקט שלנו וכל הדבר הזה שכל כך, כאילו הוא הפעיל אותנו, מקבל חוויה קצת שונה ואולי מין פתיחות אחרת. אז אם לא היינו מוכנים לתת הזדמנות לפני שבוע, אולי היום כן. וכמובן, אנחנו יכולים להציע גם פתרונות בעצמנו על מנת לתת דוגמאות ורעיונות כדי להרחיב להם את המנעד. הרי בסוף, אם אנחנו מדברים על ילדים קטנים, אז אפשר לשחק בתורות, תציע לו עזרה אולי, תשאל את המורה איך לדעתך אתה יכול להשתפר. כלומר, המטרה שלנו, לגילאים המבוגרים יותר, אני אומרת, היא לעודד את השיח בין הצדדים. כאילו, להיות קשובים להם, להפנים את מה שהם מרגישים, לתת לזה תוקף ולהפנות את זה הלאה אליהם ולעודד את השיח הזה בהמשך. בעצם אנחנו רוצים לגרום לילד שלנו לקחת אחריות על הפתרון. את מה את עושה? דרגת לזמן. טוב. אז ככה. נושא חשוב מאוד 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 זה להיות כתובת. מישהו יש לו רעיון ככה מה זה אומר חוץ מהדברים היפים שכתבתי פה? מה זה אומר להיות כתובת? להיות עבורם תמיד. להיות עבורם תמיד. תודה. אהבתי את ה... בדיוק. בדיוק, מדויק. אין מה... תהיו הכתובת עבור הילדים שלכם, זו השקעה לטווח הארוך. כי הדבר הכי חשוב בעיניי בגידול ילדים או בשימור הקשר איתם בהמשך, זה שהקשר בינינו לבינם לא יתנתק. ושמירה על האמון בינינו לבינם היא קריטית. הילדים יחוו את העולם בין היתר גם דרך העיניים שלנו, ולחוויות שלנו ולתפיסות שלנו יש נגיעה בהבנת העולם שלהם. זאת אומרת שחוויית החיים שלי, האמירות שלי, כמו שאמרתי בהתחלה, על חברים, על שכנים, על סמכות וכו', זה משפיע. אנחנו, כדי להגיע לאיזשהו מקום אחר עם הרגשות האלה בעצמנו, אנחנו צריכים לעשות עבודה עצמית.
ולפתח מודעות וללמוד את עצמנו על מנת לא להעביר את הקשיים שלנו הלאה. כלומר, יש לי אימא שבאה אליי להדרכת הורים ואומרת לי, אני לא מבינה למה את שואלת אותי כל הזמן שאלות על עצמי וכאלה, כי אני הרבה פעמים מפנה את השאלות אליה. כי אני כאילו ניסיתי להסביר לה שאני מרגישה שאם היא לא רוצה לפתור את זה בשביל עצמה, שתנסה לפתור את זה בשביל הילדים שלה. זאת אומרת, שאם תהיה לי ככה חוויית חיים שבה אין חברי אמת, או כמו המשפט ששמעתי ממנה שחברות הן אויבות, הילדה שלה עלולה להפנים את התובנה הזאת בעצמה, ולהתרחק מהאנשים, ולחוות סכסוכים באופן יומיומי, עם כולם, כן? ובין היתר גם עם עצמה, כאילו בינה לבין עצמה, ולכן החשיבות של, של הבנת העולם הפנימי שלי כהורה, וכילד שהייתי בעבר, והעבודה העצמית והמודעות פה הם משמעותיים. יש לנו הרבה אחריות בכל גיל, גם כשהילדים שלנו בני 50, וזה מתייחס אגב לנושאים קצת יותר קשים שלא דיברנו עליהם הערב, כמו גירושים ויחסים בין אחים, וכל הנושא של ניכור הורי למשל, שבאמת קצרה היריעה. אבל מאיה אמרה לי קודם דבר נורא יפה, הילדים שלנו הם בלוטוס. הם מרגישים את התדר שאנחנו עובדים בו. ואם אנחנו ניכנס ונהיה ככה לחוצים ומתוחים, הדבר הזה ישפיע על הבית, זה ייצר מתח בבית. ואם אנחנו ניכנס באווירה של גשר, של להיות הדבר הזה בשבילם ובשבילנו, כל האווירה בבית ישתנה. ולכן מעבר לכלים ולדברים מסביב, אני חשוב לי להגיד, תשקיעו בעצמכם. תעשו שלום פנימי עם עצמכם, וגם זה יעבור הלאה לילדים. ואם תיקחו דבר אחד מההרצאה הזאת, אז פשוט תקשיבו לילדים שלכם. אני יצאתי עם כלים, גם גישוריים וגם אימוניים, ובטח טיפים להורות. אני חושבת שזה באמת זכות שבאתם ודיברתם, ונתתם לנו באמת כלים. כמו שמאיה אמרה, תשתתפו בפעילויות, אנחנו שמחים שאתם פה, תספרו לחברים שלכם. אני נורא שמחה לבוא פה, אני חושבת שזה יישוב מדהים, ויש פה המון המון עשייה והמון המון נתינה, והיה פה ערב שבוע שעבר של למתנדבים, והיה איזשהו ערב גם כן שמאיה עשתה פה לנשים, הנושא מיניות. יש פה כל הזמן פעילויות ודברים, וכדאי לבוא ולשמוע ולהצטרף באמת לכל התפוצה שאנחנו עושים. אז אני באמת רוצה להודות לכל מי שהגיע לפה, הערב, אז זה באמת כפיים לכל מי שפעל ועשה ובאמת שיתף פעולה. אני רוצה להודות לראש המועצה, אמנם הוא הלך, הוא אחרי חתונה ועוד איזה כמה דברים, אז אנחנו מבינים. באמת המועצה באמת חולקת את החזון ואת השותפות וכל מה שאנחנו עושות במועצת נשים ורואות באמת את הכוח הנשי, כוח נשי עולה ביישוב, מנהיגות של נשים שיש רק מה לעשות וזה באמת מביא למשפחות ולפעילות הרבה יותר שוויונית ולעשייה באמת בשגשוג. תודה למחלקה לשירותים חברתיים ולמנהלת רונית. תודה למנהל המתנ"ס צחי, תמסרי לו. מנהלת מרכז הגישור ימית, סיגל מרכזת תוכנית האימון. תודה לצוות המגשרים והמאמנים וכל מי שעומד ברקע ועוזר שם. תודה לנועה ומשה מלו מהעיתון שהם גם מסייעים לנו רבות. תודה למרצות הנהדרות, באמת הייתם ממש נפלאות. תודה לנגן המוכשר שלנו, אלון, אלון צוק, תודה רבה. תודה לשותפות שלי במועצת נשים, חלקן נמצאות פה הערב, חלקן בדימוס, ואנחנו לא מאפשרים להיות בדימוס. אנחנו קוראות לנשים חדשות וצעירות ומבוגרות להצטרף אלינו, ותודה ענקית למפיקת על, למאיה מפאי. ותודה רבה לכולם. לילה טוב. וסליחה למזל, מזל הצלמת האולטימטיבית שלנו. תודה רבה. תודה רבה.